אז אתם לא יודעים. אתם עוד רחוקים מזה, כי גם אני עוד רחוק. העניין הוא שהדבר הזה הוא כל האמבטנות שאפשר לדבר, בעניין חשוב ביותר, לא רק לכם, לא רק לישראל, בכל העולם. רק מה, אנחנו פועלים קצת אחרת מאשר הישראלים, שישראלים מיד הטובים בעולם, והכי, הכי, הכי, הכל, בכל. אנחנו בדיוק עקפים. אנחנו משתדלים לעבוד בשקט ולקדם דבר. תשלחו לי שאני בוחר את המילה שהוא קדוש. הדבר הוא קשה להבנה. בגלל שהוא קשה להבנה והוא מסובך והוא שונה לגמרי ממה שכל גם העולם ובוודאי בישראל אנשים לעבוד בשקט, להשתדל להתקדם המון המון בלי עזרה ובלי הבנה ולמעשה זה הליכה נגד הזרם אבל אנחנו משתדלים ללכת הכל ברוח ולהעמיד את העובדות ולהראות אכן אפשר אחר. למה אולי אתם תתפלו על כמה שאני איתכם ובמיוחד כל כך חריף הייתי אומר? זה בגלל שיש לנו מעט זמן להסביר ואני נורא מכבד את הרעיון שלכם ומאוד חשוב, אבל אנחנו צריכים לדעת את האמת. אתם רק כאן, אני אגיד לכם מה שאנחנו חושבים שלנו. אבל לפני כן אולי תציג את עצמך? אפשר תשובה? אפשר תשובה לך. שתי מילים, אני עולה חדש מ-1940. ומאיטליה, מעיר טריאסטה, עיר שהייתה קהילה יהודית מאוד נכבדה, לא גדולה, רק של 6,000 אנשים, אבל היו הרבה חכמים שם, ויהדו ששלטה מכל הבחינות על העיר עצמה, מבחינה תרבותית, מבחינה... מכל הבחינות. ועליתי ארצה בגלל האנטישמיות, בגלל מוסוליני. וחזרתי בתשובה, כי ראיתי שלהיכנס לארץ ישראל, להיכנס עם המסע הגדולה של הרעיון היהודי. לבוא להתיישבות, כל העמק הזה, אולי שמעתם את זה, כאן היה בדואים, קיצות, כבר, ואנחנו אמרנו שפעם יהיה גם מקום שיהודים יתיישבו. מה אפשר לעשות? בזה אנחנו לא מרבים לדבר ולחשוב, אבל קוראים ניסים. קרה לילה אחר שכל הערבים, כל עמק בית-שאן לקחו את האוהלים השחורים שלהם ועלו להרים או בצד אחד או בצד שני וזהו, אני לא אשכח אף פעם שיום אחד אכלנו בוקר, צהריים וערב רק שלג אדום לא היה לנו משהו אחר וחשבנו שזה ככה בהחלט יכול להיות וגם ככה מתיישבים את הדברים בארץ ישראל.
ראינו ש אמנם אנחנו מצליחים בדרך כלל, אבל יש הרבה בעיות. נגיד, יש הרבה זחלים, הרבה חרקים. אנחנו נדם, היה לנו נוסחאות, מה ואיך לרסס ואיך לטפל וכל זה. הרבה חברים הורלו גם מהרעלים. זה לא היה פשוט. בארץ, דניאנו בחוץ לארץ, ולמדנו וקראנו, וראינו. יש אולי אפשרויות אחרות. ולאט לאט התחלנו לנסות, עד שבאנו ואמרנו, אנחנו רוצים, לא היה לנו קשה, כי היינו כבר במצב כלכלי טוב, אז יכולנו להסתכל, ואנחנו נתחיל לנסות את השיטה הזאת של אפס לשנים, אפס חומרי הדברה, ושיטות אחרות לגמרי. כן, אנחנו אמרנו, נתחיל לפי כל היסודות, לפי כל הידוע עד היום בעולם, והייתה כבר ספרות בעניין הזה, והבעיה הייתה שאני הלכתי להשתלם בשוויץ, ושם הכל ראיתי שזה הולך, אבל לתרגם את זה לעמק בית שאן, לא רק לארץ ישראל, לעמק בית שאן, שזה זה טבע לגמרי שונה מאשר כל ארץ ישראל, נטייה מאוד דונה. עד אז בארץ היו כמה דונמים, דונם כאן ודונם שמה, שניסו ללכת בערך בדרך כלל. והתחלנו ב-200 דונם, וזה ילך, ילך, לא ילך. מה אומרת התורה? התורה הזאת אומרת, בואו, אל תיקח את הטבע בפרוטרוט, אלא נראה את זה כמו עולם אחד, עולם הטבע. הכל קשור באחד עם השני, והקרקע קשור עם האוויר, והאוויר קשור עם מזג אוויר, ומזג אוויר בקרקע יש חיים. ואנחנו כל מין ומין היינו צריכים לכבד אותו. אבל מה אנחנו עושים? אם מיקרוגנים מסוים אוהב הרבה אוויר, תחות טובה, מעט דו-תחמות פחמן, הרבה חמצן והרבה חומר אורגני וכולו וכולו, והאפה, מעט מכל דבר. כל אחד יש לו תכונות משלו, והתכונות האלו יכולים להתבטא